יש משהו אחר שונה לחלוטין כשאתה בא ונגיד שר שיר שכתבת עם מילים ומסר וכל מול אנשים לבין, אתה יודע, שהם יושבים ונהנים בזמן בילוי שלהם. אני חושב שאני לומד משהו מזה. אני גם ארצה, נגיד, בתקליט הבא, שתהיה לי את האפשרות הזאת שמישהו יהיה עם טרנטבל, עם שולחן של די-ג'יי, בשביל להכניס כל מיני סאונדים שאני לא יכול להביא אותם ממקום אחר, ובשביל הזרימה, הדרייב של העניין, כי אני יודע כמה כוח זה יכול להכניס. יש משהו בתקליט, כן, בסיבוב הזה, שזה מאוד מוזיקה, זה מוזיקה. זה מתחיל מזה, זה משהו בזה, זה מאוד מוזיקה, ככה זה מוזיקה. אז אם אתה משחק וסקרצ'ינג וכל זה, אתה שם את הטביעת אצבעות שלך בעצם על מה ששומעים.